اسمع واحد اتنين تلات everybody let's go لبيت اني تبوك مربوف بيت تباكو אז אתה נכנס לסטרה הבנות פניקה ועל הבית תרגיש כמו מתנחל שבא לשים בית פתאום פוגש את זוהם שיושב על הבית כפנית ששם מחפש עדית ולא שוכח חבר ותמיד דבוק לבייס והסנר בנק עושים עמוקים תגיד לי טרנספר תגיד לי טרנספר Thank you.